כתוב רקורדינג, כן. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אני מקווה שזה מקליט, כן. היום זה 8 במרץ. הנה, בלה הגיעה, אדמית. הנה. היום 8 במרץ 2021, ואנחנו מתכננים להמשיך היום לקרוא את המאמר של אברהם יהושע השל, דר מזרח אירופאי שריעית. האם שלמה אתה יכול לשתף את כולם עם הטקסט? כן, אני רוצה רק לפני כן לנסות להגדיל אותו. כדאי אולי לשאול אם מי שנמצא בפנים רואה אותו ויכול לקרוא אותו. מי נכנס? הטקסט הוא ממש לא כל כך נחמד, הוא קטן מאוד, ואני רוצה לבדוק אם אפשר להגדיל אותו, אבל אני לא רואה כאן את האפשרות הזאת. חוץ מיאיר עוד נכנס? בלה גם פה. שלום בלה. שלום, שלום. כן, אני אפשרתי לה, מה אתה חושב, שזה ככה סתם נכנסים לכאן? חיכיתי בסבלנות והשתלם לי. לא, רציתי לדעת, אז פשוט. כן, אז חסרה רק אנה. אנה. ואמרתי קודם לשלמה, שאני שואף להגדיל את הקבוצה בעוד 2-3 אנשים, שיהיה לנו מה שקוראים מסה קריטית, לצורך גם הפגישות וגם העלאה ביוטיוב, ושלמה אמר שאולי הוא יוכל להביא אדם אחד. אני פונה גם ליאיר וגם לבלה, אם אתם רואים אנשים שיש להם פחות או יותר ידע דומה לשלכם ומוטיבציה דומה, אז אני אשמח שנגדיל בעוד 1 או 2. עכשיו, אני ניסיתי להגדיל את זה, אבל אני לא מצליח להגדיל את ה-PDF הזה. השאלה, האם יאיר ובלה מסוגלים לקרוא מה שיש עכשיו על המסך? אני חושב שהם מאוד התקשו. שלמה, תנסה לשים את זה על המסך, נראה מה... הנה, עכשיו זה על המסך. אתם רואים את זה או לא? לא. לא. אתם לא רואים. אז עכשיו רק רגע אחד. אני, לפי ההוראות שקיבלתי, זה נעשה בצורה כזאת, אופה. עד ששלמה ימצא את הדרך, אני אמרתי לשלמה קודם, לפני 6, שיכול להיות שאני ארצה לפתוח היום לדיון קצר, לפני שנתחיל להמשיך ולקרוא את אברהם יהושע השל, אני ארצה לפתוח לדיון קצר, לא ארוך, שאלה לגבי מה כל אחד מכם חושב שהיה רוצה שתהיה התוכנית של טקסטים אחרי שנגמור עם אברהם יהושע השל. אני יודע שכל אחד מכם יש לו ודאי אינטרסים שיכולים לשרת אותו הכי טוב במסגרת פגישות כאלה, ואני אשמח לשמוע מחשבות. יאיר, מה אתה אומר? אני לא הבנתי בדיוק את השאלה. השאלה היא, האם בתוך המסגרת של לרני יידיש ויידיש ליטרטור אונליין, יש טקסטים שהיית מעדיף מבחינתך שנתייחס אליהם, סוג של טקסטים, סופרים,
עיתונים. אנה הצטרפה. כן, כן, שלום, אני מחכיתי הרבה זמן in the waiting room. אוקיי, אז שלמה הכניס אותי. My fault. מה אתה אומר, יאיר? אין בעיה. פרופסור... עכשיו יאיר צריך להגיד תשובה לשאלה שלי. אולי נניח איזשהו משהו של שלום עליכם? אוקיי, אז שמענו, אני מנסה ללקט ולנסות לבוא לקראת כולכם. בלה, מה את אומרת? איך אומרים? הרמת לי להנחתה, אני צריכה לחשוב קצת. אבל יש משהו אחר שהייתי שמחה, זה קצת לדבר קצת יידיש. יפה. הנה, יש לנו מצד אחד שלום עליכם, מצד שני דבר שאני חושב עליו הרבה זמן, שאנחנו נצטרך באיזשהו שלב לעבור ליידיש, לא סתם לדבר, אלא את כל הפגישה, כי אני חושב שאתם כבר יכולים. פעם ניסיתי, והיה מישהו שהיה לו קשה, אז מיד נסוג אותי. אדם ניסה הרבה פעמים לדבר ביידיש, וכמובן שאני אקח את זה מאוד בחשבון, כי גם אני חושב על זה. עכשיו, אנה, השאלה שלי לפני שנכנסת הייתה, מה הם לדעתך, אחרי שנגמור עם אברהם יהושע השל, מה הם הטקסטים או הדברים שהיית רוצה, את היית רוצה, שנעשה במסגרת הפגישות הזוג שלה? I would like to say something in English. In the weekend, I was nochmal, I was read the Taibele because my intelligence is a little bit late, so I needed to translate it for Polish again a little bit. Yeah. And I would like to say now I understood 100, and the problem it is that I'm in shock because the singer made the Taibele. Today we have the International Day of the Women, so I can say he made as the little bit as the she was manipulated by this man, awful this man. He was. One moment. Well, who was manipulated by? The Taibele. She was the poor woman. She wanted only to have some love, in my opinion. She find the love in the Al-Honon made her, the joke with her. I mean, he used her so awful. He used her, and she because she was need only the love, and he make all this situation. So like I miss the in English word. So he was. It's for me not correct what he made it to her. So okay, Anna, עוד פעם את הרמת לנו להנחתה, כי הזכרת שהיום זה יום האישה הבינלאומי, וגם בארץ זה יום האישה הבינלאומי, ובתוכניות רדיו מדברים על זה, ולפני שעה אמרו איזו בושה ואיזו חרפה, שבכנסת ולקראת הבחירות עכשיו יש רק מפלגה אחת שבראשה עומדת, משמע מרב מיכאלי. כן? אישה יחידה שעומדת בראש מפלגה, וכל פעם כשיש בחירות מגישים איזה 40 רשימות או משהו כזה, כן? ורק אישה אחת. אז ככה, יאיר אמר שלום עליכם לגבי טקסטים. בלה, מה אמרת בלה? אמרת משהו. אני הייתי שמחה שנדבר קצת יידיש. זהו, ובלה אמרה שצריך... גם אני זה... רגע, עכשיו, אנה אומרת יום האישה הבינלאומי, ואז אני שואל את כולכם, מה שאנה אומרת, מזכיר לי שיש סופרות ביידיש, ושבדרך כלל לא כל כך מתייחסים
לספרות יידיש שנכתבת על ידי נשים. אז גם זה נושא שלישי שצריך לקחת בחשבון, לשים אולי יותר דגש על ספרות יידיש שנכתבת על ידי נשים. אנחנו עשינו את זה בהתחלה כשהבאנו את, מי זאת הייתה? בהתחלה קראנו, אולי בלה הייתה היחידה שהייתה אז, כן, את, איך שכחתי את שמה? מה קראנו משלה? אולי אני אתאר? כן, זאת שבארץ מכירים אותה, פיתחו את השער, קדיה מולודובסקי. נכון, כן. אז קראנו משהו של קדיה מולודובסקי. כן, קדיה מולודובסקי. שחוץ ממנה לא קראנו. אז יש לנו לדבר ביידיש, שלום עליכם, ספרות של נשים. שלמה, מה אתה אומר על השאלה שלי? אני אומר שבדידי הווה עובדה, אחד מקרובי המשפחה שלי הוצב באמסטרדם לצורך עבודתו, והוא לא ידע אנגלית והיה צריך לתקשר, והוא זעק הצילו, ואני הייתי צריך לנסח לו מכתבים וכולי, וראיתי שבגלל הניסוחים האלה, יותר ממה שאני עוזר לו, הוא עוזר לי. זאת אומרת, האנגלית שלי הולכת ומשתפרת מיום ליום בגלל כתיבת המכתבים האלה. ואני חושב שזאת דרך נהדרת לשפר את היידיש, על ידי זה שנקבל, או שכל אחד לפי טעמו, יוכל לקחת איזשהו טקסט בעברית, לתרגם אותו ולהציג אותו בשיעור, טקסט קצר, משהו כזה, ואז אני חושב שזה יביא לשיפור של היידיש של כולנו. נהדר. כל ההצעות שלכם, של כולכם, אני אנסה לשלב אותם בתוכנית יותר מסודרת, ובהתייחסות לכל אחת מההצעות שלכם. ולגבי ההצעה של שלמה, זוהי הצעה מאוד חשובה, ואני חשבתי בזמן האחרון שזנחתי בחודשים האחרונים, מה שכן עשינו, לא יודע אם יאיר ושלמה היו, לפני שהם הגיעו, אנחנו היינו מתרגלים כתיבה ביידיש, רק שזה הצריך מישהו, כן, לא אני, כי בגלל ראייתי, מישהו שיעבור איתי על הטקסטים, כדי שאתם תקבלו עם הערות באדום, כן, כדי לעורר רגש אשמה על הטעויות וזה, אבל אני הפסקתי ברגע שראיתי שאין לי עם מי לעבוד שעות נוספות אחרי הפגישות, כן? אבל אנחנו נחשוב על דרך שנוכל אולי בתוך הפגישות להקדיש גם לזה קצת זמן. בסדר, אני לוקח את זה לחשבון ואנחנו נדבר על זה בקרוב, ואני אציע תוכנית שתשלב את כל ההצעות, כולל דיבור ביידיש כמובן. שלמה, הצלחת להגדיל או לא? כן, במעט, כמו שאתם רואים. אוקיי. עכשיו בבקשה, מי זוכר איפה הפסקנו עם אברהם יהושע אשל? הספקנו לקרוא אולי שתי פסקאות, אני חושב. כן. שלמה, אתה זוכר? לא. יאיר? לא רואה את הפסוק. אנה? שלמה, אתה מסביר עכשיו את הטקסט.
מה יש in paper? I was copy. כן, אמרתם שזה נמצא על המסך, נכון? כן, כן. אני חושב שהפסקה השלישית, כן? אולי שלמה... רגע, זה בעמוד הראשון או בעמוד השני? לדעתי אנחנו לא עברנו לעמוד השני. הראשון אולי. לא עברנו בראשון. איך מתחילה שלמה הפסקה השלישית? Unsere Abschätzung wird durchgeführt von der פרספקט, כן, פה את זה קראנו, את המילה פרספקט. קראנו עד פונדר תקופה. פונדר תקופה. שורה שישית מתחילת הפסקה השנייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זהו, לפני ששלמה ימשיך, כן. אני רוצה להזכיר בקיצור מה שאני זוכר, איך אברהם יהושע השל מתחיל את המאמר. והנקודה שהרשימה אותי באותן שורות מעטות שקראנו עד עכשיו, היה העניין שאמרתי לכם שאני לוקח מה שאברהם יהושע השל אומר, לא רק בנושא של יהדות מזרח אירופה, אלא אני לוקח את זה כצידה לדרך, כדבר שכדאי ללמוד לחיים הפרטיים שלנו, שכל דבר שאנחנו חושבים עליו, כל מאורע, כל דבר שקורה, כאשר אנחנו מסתכלים על התופעה, על הפנומן, על הדבר שקורה, במסגרת של ימים או חודשים בלבד, בחיים שלנו או בחיים של עם, אנחנו נעריך את הדבר או נבין אותו בצורה שונה מאשר אם אנחנו מעריכים או מנסים להבין מאורע או תופעה במסגרת של שנים רבות ואולי מאות בשנים. זאת אומרת, כל תופעה שכל אחד מאיתנו מנסה להבין, הוא עשוי להבין אותה אחרת לפי הקונטקסט בזמן. אם הקונטקסט הוא קונטקסט של חודשים או של שנים ספורות, נבין את התופעה, זה מה שהשל אומר, בצורה אחרת מאשר אם אותו מאורע, אנחנו ננסה להבין אותו בתוך קונטקסט של מאות שנים. יכול להיות שמה שאני אומר הוא אבסטרקטי מדי, ומה שאברהם יהושע השל אומר זה אבסטרקטי מדי, אבל אנחנו נראה כשנמשיך לקרוא דוגמאות של, נדמה לי, של אותו מאורע, שמשנה את האופי שלו בעיניים שלנו, תלוי איך מסתכלים עליו. כן? פעם היה בחדר העבודה שלי, בהר הצופים, יש להכיר לוח. ואחת האסיסטנטיות שלי, שכיום היא המזכירה של המכון למדעי יהדות, כתבה דבר, סיסמה, שאני אישרתי אותה, נדמה לי אפילו עד היום. אני לא זוכר מאיפה היא לקחה את זה, אבל חשבתי שזוהי אמירה
שמדגימה בניסוח אחר מה שאמרתי זה עכשיו על פי אברהם יהושע השל. כתוב על הלוח בחדר העבודה שלי, פעם בעבר הדבר היה נראה כל כך חשוב. פעם בעבר. היה פה רמז שהקשר הזמן שבו אנחנו מסתכלים על אותו דבר, כאשר הקשר הזמן הוא גדול יותר, אני לא אומר שהדבר נראה יותר טוב או יותר רע, אבל הוא נראה בצורה שונה. ואפשר לעשות אפליקציה של הכלל הזה לדעתי, לכל דבר קטן כגדול בחיים הפרטיים של כל אחד מאיתנו, ובהיסטוריה של עם שלם. וזה מה שאברהם יהושע ינסה בהמשך להוכיח. אז שלמה, אם מצאת את השורה השישית? כן, מי שמצא זה בלה, אבל יש לי שאלה קטנה. טוב. מה מקור השם השל? זוהי שאלה יפה, שאני לא זוכר אם אי פעם קראתי על זה, יכול להיות, אבל כרגע אין לי תשובה, אני גם לא רוצה להבטיח, אבל אני אשתדל, כן? אני אשתדל לזכור את השאלה. אברהם יהושע... אולי זה שיבוש של הרשל? לא, אני חושב שזה משהו יותר שורשי, כן? יותר שורשי. אבל כרגע אין לי תשובה. ואני לא רוצה איך אומרים? להפריח, להתחיל לזרוק כל מיני השערות בלי מקור שממנו לוקחים את זה. אני חושב שזה קשור, מה שאני כן אגיד, שהשם הזה קשור לדורות קודמים במשפחתו. יכול להיות שבאיזשהו מקום קראתי, אבל אינני זוכר. אני גם חושב שאם ניכנס, אבל לא עכשיו, לוויקיפדיה, ונחפש אברהם יהושע השל, יכול להיות ששם יהיה איזשהו רמז לדורות קודמים, לאיזה סבא חסידי, כן? שהשם, זה לא, מה שאני יכול להגיד, זה לא שם מודרני, כן? השל זה שם שכנראה היה במשפחה שלו בדורות קודמים. בואו ננסה להתקדם עם הטקסט, ואני לא אשכח שעליי להשתדל לענות לשלמה כשאוכל. Wir müssen ignorieren andere Strichen, was seinen wie es weist und uns euch תפלדיק. תפלדיק, עד פה. כן, אנחנו מוכרחים, מרמוזן, אנחנו מוכרחים. אנחנו חייבים, שלמה, אני אומר, אנחנו חייבים, לא מוכרחים, כן? אנחנו חייבים, כן? אנחנו חייבים, איגנורירן, רירן זה לזוז. לא, שלמה, רגע יאיר, אני קודם רוצה להעיר לשלמה, אתה מוסיף חטא על פשע, כאשר המילה היא איגנורירן, אתה לא יכול להסביר אותה על ידי חלק, ולהגיד רק רירן, המילה היא לא רירן, המילה איגנורירן, אתה יודע אנגלית, מה זה to ignore?
ignoration. לא, אני מדבר עם שלמה. לא, אני מנסה לבנות את הפירוש מצירוף של מילים. חשבתי שאם אני לא טועה ברירן, שזה לזוז, ואני אדע מה זה איגנור, אז אולי שתי המילים האלה ייתנו לי את הפרשנות. בסדר. שלמה, אני מתנצל. אתה מנסה ללכת בדרך שאני התוויתי הרבה פעמים, ובזה אני הפלתי אותך בפח. תראו. אני סולח לך. כן, עכשיו, תראה, הפועל הוא איגנוריר, כן? לפני שאתה חותך, בואי נראה מה זה מבחינה דקדוקית. זה לא שם עצם, זה פועל. הפועל הוא איגנוריר. זאת אומרת שאם אנחנו מוציאים משם הפועל את כל התוספות המיותרות, אנחנו נשארים עם המילה ignore. מה זה to ignore באנגלית, שלמה? להתעלם. בדיוק. מרמוז איגנוריר, אנחנו חייבים להתעלם. השאלה ממה? תמשיך. אנדרה שטריכן. כן, אנחנו חייבים להתעלם מאנדרה שטריכן. מקשרים אחרים, אני חושב. שטריכן זה לא קשרים, שטריכן זה קווי מתאר, קווים. אנחנו חייבים להתעלם מקווים אחרים. וזיינן, wie es weise uns euch, שהם... עוד מילה. סליחה? וזה זיין, wie es weist uns euch, Stoffeldick. וזיינן, wie es weist uns euch, Stoffeldick. Stoffeldick, עד פה. עלינו להתעלם מקווים, קווי מתאר. קווי מתאר אחרים, wie es weist uns euch, אשר כפי שנדמה לנו, הם טופלדיק, תפלים, לא חשובים, לא מרכזיים. זאת אומרת, אברהם ישוע השל, אם אני מבין משהו, לאן הוא חותר, הוא אומר, כשאנחנו באים להאריך תקופות, בהערכה שלנו, דבר ראשון, כדי שנדייק ונבין לאשורו את התופעה, אנחנו חייבים להתעלם, איגנוריר, קווי מתאר שהם תפלים, שנראים לנו כתפלים, כלא חשובים. תמשיך, משפט הבא. Wir wollen sich euch nicht reinlassen in dem Analysieren die Sibes und Paketoren, was haben Geurem gewähnt zu dem Aufkommen von dem individuellen Parzuf von der Dosiker Epoche, כן, זה סוף המשפט. עד פה. אברהם ישוע, רגע, לפני אני רוצה את ההקשר, להגיד, אברהם ישוע השל מנסה להגיד באיזו דרך עלינו ללכת כדי להעריך את יהדות מזרח אירופה. עכשיו תקרא עוד פעם 2-3 מילים ותתרגם. Wir wollen sich euch nicht reinlassen. אנחנו לא נאפשר להיכנס.
אנחנו לא, מירוון זיך נישט rein losen, אנחנו לא נכניס את עצמנו, לא ניכנס, כן? הנה אנלייזירן לתוך ניתוח. נכון. זה סיבס של הסיבות פקטורן, והפקטורן זה... והגורמים, כן. כן, והגורמים... לא נכניס את עצמנו לניתוח הסיבות והגורמים, כן? וסהובן גוירם גוון שהיו הגורמים נכון. zu dem Aufkommen לתוצאה לא, אויפקום, שגרמו לעליית, אויפקום זה לעלייה, כן, להופעה, כן. von dem אינדיבידואלן פרצוף של הפנים האינדיבידואליות. הפנים המאפיינים במיוחד, כן. von der Doziker הפוכה. הפוכה היה לנו. עין ביידיש זה תמיד אז לא ניכנס לנתח את הסיבות שהביאו לעלייתה המייחדת, המאפיינת את האפוק, את התקופה הזאת. הוא מתכוון ליהדות מזרח אירופה. יש מישהו שהבין את זה בשעתו? לא הבנתי מה השאלה. זה נשמע לי שפה כל כך קשה, שקשה לי להאמין שהיו אנשים שהבינו את זה. אז סליחה, אז אני אעשה קומנטר על מה שאמרת עכשיו. כאשר קראת, חשבתי שעליי להגיד משהו על הסגנון של אברהם יהושע השל, ועליי להגיד משהו שלא תפחדו מהסגנון, כי הוא לא יותר קשה מטקסטים אחרים שקראנו. אלא מאי? הבעיה שאתה חשת כאילו אתה עומד מול קיר שאי אפשר לטפס עליו, כי ככה הרגשת על פי ההערה שלך, זה קורה בגלל, לדעתי, סיבה פשוטה. אברהם יהושע השל כותב יידיש כלבבי. למה כלבבי? מפני שהמשפטים שלו הם משפטים שצבר היה נחנק אם היה צריך לקרוא את זה בתרגום לעברית עד לנקודה. מה אני אומר? בתוך המשפטים הארוכים האלה, כי אתה ודאי הבחנת וכולכם הבחנתם, שיש לו משפטים ארוכים. בתוך המשפטים הארוכים האלה, ברגע שאנחנו כקבוצה נדע להבחין איפה יש פועל, איפה יש שם עצם, שזה מה שעשינו במשך כל החודשים. ברגע שנהיה מודעים שקודם צריך לזהות את הפועל, כפי שניסיתי לעשות איתכם כמה פעמים במשפט, ואחר כך שם העצם, ואחר כך שם התואר של העצם. ברגע שבמודעות שלנו אנחנו רואים את הלגו הזה, הדבר יהיה יותר קל להבנה. עכשיו אני רוצה להפנות את השאלה של שלמה. הוא שואל שאלה, מרים לי להנחתה.
האם האנשים בזמנו של אברהם יהושע השל יכלו להבין מה שהוא כותב? בבקשה, בלה, מה את אומרת על השאלה? קודם כל, איפה זה התפרסם המאמר הזה? זה לא מאמר, זהו פרק בתוך חוברת שהופיע ב-1946, מיד אחרי השואה, על המזרח אירופאי שהיית, ככה נקראת החוברת. ואברהם יהושע השל היה בארצות הברית. אז אברהם יהושע השל היה בארצות הברית, הוא היגר לשם זמן קצר לפני השואה, והוא בא ממזרח אירופה, ממשפחה חסידית, אחרי שפרסם ספר שירים ביידיש, כמו שאמרנו, ב-1933, והחוברת הזאת, שהוא פרסם מיד אחרי השואה. אמרנו את זה פעם, ואני חוזר על זה, היה ניסיון, אני אומר את זה על סמך מאמר שכתבו עליו, על כך שהוא חזר לכתוב ביידיש אחרי השואה. היידיש הזאת, זה היה ניסיון דווקא להנציח שפה ותרבות שנרצחה על ידי הנאצים. עדיין בלה לא, את לא עונה על השאלה. לא עניתי, כן, אני רציתי קצת את הרקע. אני חושבת שב-1946 בארצות הברית היו, לא רק בארצות הברית, טוב, באירופה לא היו עיתוני יידיש בתקופת השואה, אבל יהודים בארצות הברית וגם יהודים בישראל בהחלט יכלו לקרוא ולהבין. למה לא? יפה. מה אתה אומר, יאיר? בהחלט כן, היידיש הייתה שגורה, הייתה שפה עם ספרות ומאמרים וחוברות ושירה, ובהחלט הבינו. רציתי רק להגיד שאברהם הרשל הוא בעצם ברח, הוא למד באוניברסיטה של ברלין הלא, והנאצים גירשו אותו לפולין ב-38, ואחר כך לפני המלחמה הוא ברח ללונדון, וב-1940 הוא הגיע לארצות הברית. כן, נכון. עכשיו, אנה, את הצעירה מדי... אני אומרת? רגע, את צעירה מדי כדי לדעת איך דיברו יידיש ב-1946. אבל מה את עונה על השאלה של שלמה? השאלה של שלמה, בעיניי, היא שאלה דרמטית. כי אני שומע מהשאלה של שלמה, כשהוא אומר, מה, מי יכול היה להבין את היידיש הזאת כשהוא פרסם את זה? אני מרגיש ייאוש בשאלה. שלמה, אני צודק? בהחלט. אוקיי, אז אנה... לא, יותר מזה. יש מאמרים של סופר בשם סטמפלר, חוקר בשם סטמפלר, שחקר את ההשכלה של יהדות מזרח אירופה במאה ה-19. לא סטמפלר, לא סטמפר. סטמפר, סליחה. סטמפר, מרצה באוניברסיטה העברית. כן, תמשיך. ואתה רואה איזה רמה של בורות הייתה שם. למשל, כמה מהאנשים... רגע, סליחה, איפה הייתה בורות? בקרב היהודים בסוף המאה ה-19. אתה מדבר על מחקרים של שטמפר? כן. מה הוא אומר על זה? הוא אומר שלמשל כשאתה בודק אצל היהודים שהגיעו לארצות הברית, כמה מהם היו אנאלפביתים. זה מספר מדהים. כן. ועוד כהנה וכהנה, אני לא זוכר את הפרטים, זה כתוב אצלי באיזשהו מקום, אני יכול להסתכל עוד פעם, אבל זה בורות אדירה, ואתה קורא מהצד השני יידיש ברמה כל כך גבוהה, ואתה לא מבין איך מגשרים על זה. אוקיי, עכשיו באמת פתחת לפנינו את הרקע של השאלה שלך.
ועכשיו אני יכול לענות יותר טוב על השאלה שלך. קודם כל, עד כמה שאני זוכר, ואני מכיר את שטמפר אישית, הוא כתב, נדמה לי, זה היה דוקטורט על ישיבות בליטא, ובזמן האחרון הוא עוסק יותר על ההיסטוריה הכלכלית של יהודי מזרח אירופה, והוא גם כתב מאמרים על המשפחה היהודית. עכשיו, אני לא קראתי מה שאתה קראת, מה שהוא כתב, אבל אני אומר דבר כזה, העם היהודי לא שונה, אולי הוא שונה מבחינת השאיפות שלו, מבחינת הייתי אומר, האידיאלים שלו, אבל בפועל, העם היהודי במאה ה-19 ובמאה ה-20 לא שונה מכל עם אחר. וחיים גרדה הרבה לתאר את ההמון ואת הרחוב בווילנה, ומה שאתה אומר ומה ששטמפר אומר על רמת האמרצות והיא הידיעה. אבל מצד אחר, נדמה לי, ואני לא אומר את זה בסמכות, אלא זה נדמה לי, שחינוך, לימוד, היה אידיאל גם כאידיאל וגם בפועל, הרבה יותר פעיל וקיים בעם היהודי בעניין של החדר ולימוד גמרא. נכון שאלה אולי היו מיעוט אם מסתכלים לעומת ההמון, אבל היה תמיד, עד היום, קו של לומדים, וכאשר אברהם יהושע אשל כותב ביידיש שהוא כותב, אי אפשר לעשות צנזוס או מדגם, אבל בכל רגע של כתיבה עד לשואה, היה תמיד, אני קורא לזה מסה קריטית של קוראים בעיתונות יידיש, שלומדים בישיבות ויודעים את האותיות הקטנות. ההמון הוא המון, אבל בשאלה של שלמה, כאילו משתמע שהבערות היה מאפיין של התרבות היהודית, ובזה אני לא יכול להסכים. אני תמיד... מוכרח, סליחה. כן, בבקשה. אני מוכרח מהצד השני להצטרף אליך, בגלל שכל מי שקרא את העולם של אתמול, של שטפן צוויג, כן. מבין שהוא מסרטט שם דמות של היהודי, כן? הוא שואל... זה שיושב שם, רגע, אתה מדבר על זה שיושב שם בבית הקפה? לא, הוא מתאר שם, לא, זה לא, זה בלי עלילה, זאת אומרת, זה סיפור שבו הוא מתאר את ההוואי היהודי, והוא מספר שיהודים אוהבים כסף, אבל רק בשביל דבר אחד, כדי שהאבא יוכל לשדך לביתו תלמיד חכם. כן, נכון. האידיאל משפיע גם על המציאות. כן. אבל? בסדר, אני מודע גם לצד הזה, אבל יחד עם זה יידיש קשה מאוד, מה אני אגיד לך? לא. סליחה, אני רציתי לדבר, one second. Today also it's the 8th March, it's also the
very important for Jewish in Poland. In the 68, the last Jewish was thrown out from Poland. So also till the 68, אצל גומולקה. גומולקה. נכון, but we spoke Yiddish in home till the 68. And many people spoke Yiddish in the coffee shops still, because there was the old generation survived the war and still was living in Poland. So I can say that till 68, we had the Yiddish in Poland. After was completely closed. It's my reflection. ושלמה, עוד תוספת לתשובה שלי, אנחנו דיברנו פעם, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אתם לא חייבים, אבל אני אשאל את השאלה עוד פעם כדי להדגים את העניין. כמה עיתונים ביידיש יצאו בפולין בין שתי מלחמות העולם? שלמה. הרבה. לא, רגע. שלמה. אני לא זוכר. תנחש. אחר כך נגיד. 20, יפה. יאיר, כמה עיתונים ביידיש יצאו בפולין בין שתי מלחמות העולם? לדעתי מאות. אנה, כמה עיתונים יצאו ביידיש בין שתי מלחמות העולם? אני רוצה מספר. כן, אבל אני מצאתי, זה היה something like 50, because there was no, there was some of the Polish in Jewish. בסדר, לא, רק ביידיש. אולי זה 50 was something like that. 50. אז ככה, שלמה אומר 20, יאיר אמר, כמה אמרת יאיר? מאות. אנה אומרת 50, רגע, ואני מגיע בכוונה לבלה, כי אני חושב שהיא יודעת יותר. כמה בלה? לא, אל תסמוך עליי, אני יודעת שמדובר בכמה עשרות לפחות, אבל אני לא יכולה. אני יכולה להגיד שמות של כמה שאני זוכרת, אבל... לא. אני רוצה מספר. לא, אני לא יכולה להגיד מספר, זה לא בשביל הזיכרון שלי. אז את אומרת כמה עשרות. כן. עכשיו אני נותן את התשובה המוחצת, זפתה איומה, כמו שאומרים הצברים. ב-1986, על פי בקשתו של פרופסור שמרוק, שאז הוא היה ראש המרכז לחקר יהודי פולין באוניברסיטה העברית. הוא פנה אליי לחבר ביבליוגרפיה של עיתונות יידיש, כותרים ביידיש, שהופיעו בפולין בין 1918 ל-1939. אז אני עוד ראיתי. זה לקח לי שנתיים, על פי ביבליוגרפיות פולניות, אוז'נדובי ויקש דרוקוב, אנה. כן, אוז'נדובי ויקש דרוקוב, נכון? כן, היה פרסום רשמי בפולין, של כל העיתונות המופיעה בפולין בכל השפות. עברתי בספרייה הלאומית, היו כל הגיליונות של אוז'נדובי ויקש דרוקוב. תתרגמי מה זה אוז'נדובי ויקש דרוקוב. אנה? מה הפירוש? Urzędowy, it's like the government administration, the druk, it's the some stamps. פרסום ממשלתי של הפרסומים. עברתי על עשרות כרכים, ובכל כרך היה סקציה של עיתונות יידיש. ופרסמתי ספר שנקרא רשימת יומונים, לא יומנים, יומונים,
יומון זה עיתון, כן? רשימת יומונים וכתבי עת ספרותיים ביידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם, 1918 אחרי סוף מלחמת העולם הראשונה, ועד פרוץ מלחמת העולם השנייה. ורשמתי יותר, לא, נגיד ככה, כל עיתון ביידיש בתקופה הזאת, רשמתי את השם הרשמי, את תת הכותרת, כי לעיתונים יש גם שם רשמי ויש תת כותרת, אני יודע, כתב עת לחקר התרבות, כל מיני כותרות. רשמתי מה היה הגיליון הראשון, מתי הוא התחיל להופיע, בין שתי מלחמות העולם, ומה הגיליון האחרון שנמצא בספריות, בספרייה הלאומית בירושלים, באיבו בניו יורק. רשמתי מי היה העורך, כן? ומי היה המול, הפאבלישר, מכיוון שלפי הפאבלישר יכולנו גם לדעת איזה ארגון, איזה תנועה, והספר הזה כולל יותר מ-1,700 עיתונים ופרסומים ביידיש בשתי מלחמות העולם. לכן כאשר שלמה אומר ומנחש שהופיעו 20 עיתונים, זה מסביר לי למה הוא שאל מי יכול היה להבין את אברהם ישועש. 1,700 עיתונים, רבותיי. ב-90 יש בסוף הספר הזה, איפה הופיעו העיתונים? ב-90 ערים ועיירות שונים, ויש הרשימה. זאת אומרת שיהדות מזרח אירופה בשתי מלחמות העולם, בהמון ערים ועיירות גדולות כקטנות, קהל קרא עיתונים יום יום, ולכן, ובעיתונים האלה פרסמו סופרי יידיש, זה אני יודע מתוך זה שראיתי את העיתונים, ואני יודע את זה מתוך עבודתי במפעל מנדלה, שעברתי על עיתונים שנים שלמות. גדולי הסופרים, לפני שהוציאו, סופרי יידיש בפולין בין המלחמות, לפני שהוציאו ספר, הם פרסמו את הדברים שלהם בעיתונות. ולכן, כאשר ב-1946, אברהם יהושע אשל כותב ביידיש, ניצולי שואה וכל אלה שהיגרו למערב, זוהי יידיש, זוהי שפה חיה, שאף על פי שיש המון ויש רחוב, יש קהל שיודע לקרוא ושיודע יידיש. עכשיו, בלה יכולה להעיד, אמרת לנו שאת מתרגמת מכתבים משפחתיים, נכון? כן. ואת כבר ראית את זה, ואני לא עסקתי בזה ישירות, אבל האסיסטנטיות שלי בעבר הרוויחו מזה כסף, והם סיפרו לי כמה שהמכתבים המשפחתיים של אנשים פשוטים, זו הייתה יידיש נוראית, כמו ששלמה אומר. הם לא ילמדו בבתי ספר יהודיים, רוב יהודי מזרח אירופה. היו בתי ספר יהודיים, דוקטורנטית שלי, משמע, איך שכחתי את שמה, כתבה דוקטורט על עיתונות ילדים ביידיש, בפולין, בין שתי מלחמות. כן, זה היה הרבה, גם סליחה פרופסור. עדינה בראל, דוקטור עדינה בראל, כן. כן.
זה לא רק עיתונות למבוגרים, גם עיתונות לילדים. גריניק ביימלך. גריניק ביימלך זה דבר אחד קטן, לא קטן, אבל נכון. גריניק ביימלך זה עשרות עיתונות, זה היה גם חינוך מקטנות ובתי ספר יהודיים, אבל האחוז של הילדים שלמדו בבתי ספר יידיש, לעומת האוכלוסייה של מיליונים, היה קטן. אז בזה... אני רוצה להגיד משהו, אם מעניין אתכם. ביום ראשון, ב-14 למרץ, יהיה מפגש בזום של הרשות הלאומית לתרבות יידיש, על מחקר בעיתונות יידיש. ידברו שם רייזל, שאתה ואני מכירים טוב, ורעות גולני שכתבה על עיתונות נשים בארצות הברית, ועוד מישהו, כרגע אני לא זוכרת. נתי כהן פותח את הערב. כן, נתי כהן, נכון, כן. נכון. כן, אני יכולה לשלוח לכם את ההזמנה לזה. היא פתוחה לכל. נשמח מאוד, תודה רבה. מעניין. עכשיו, רייזה טורנר כותבת על ז'יטלובסקי בעיתונות באמריקה, זה חלק מעבודת הגרע שלה, אם אני זוכר. כן. זאת אומרת, בתשובה שלי לשלמה, אני מבקש להבדיל בין ההמון שקיים בכל אומה, לבין תרבות של לימוד מהחדר ועד ליומך האחרון בקרב היהודים, שזה לדעתי היה אוניקום מבחינת תולדות החינוך, וזה התבטא בשכבות של לומדים שהיו קיימים כל הזמן, וזה התבטא בעיתונות עשירה ביותר, ובספרות, סופרים שבאו מתוך החדרים האלה, ומתוך לימוד הגמרא ומתוך הישיבות. עכשיו, אני חייב עכשיו להוסיף דבר נוסף, שזה תומך בשלמה, ובו בזמן מפריך את התשתית של השאלה שלו. אחת הסיבות שאני כתבתי לפני כמה שנים, אני כבר לא זוכר, 4, מאמר על חיים גרדה הסופר מווילנה, איפה שאני מכנה אותו הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, אחרי מנדל מוכר ספרים, שלום עליכם ויוד למד פרץ. הסיבה שאני טענתי במאמר מנומק ארוך ומבוסס על ביבליוגרפיה, ובעיקר על הרצאות בעל פה של גרדה עצמו, שעל זה אני עכשיו מנסה לקדם את הספר חיים גרדה בעל פה כדי לפרסם אותו. עבדתי על הספר הזה 6 שנים, פענחתי הרצאות פומביות של חיים גרדה אחרי השואה. זה היה אחד ממקורות פרנסתו, לנסוע בכל העולם ולהרצות בפני יהודים ביידיש על חסידות, על תנועת המוסר, על ישיבות המוסר, על וילנה וכו'. במאמר הזה, שהעליתי אותו לאקדמיה אדו, כן, באתר שלי, אני מנסה להוכיח למה אני טוען שחיים גרדה הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש. הרי תשימו לב, 3 הקלאסיקונים שזה מקובל על כל המבקרים כיום, לדבר עליהם כהנציגים של הספרות הקלאסית ביידיש.
הם 3 אנשים, מנדלה, פרץ, שלום עליכם, שנפטרו אחד אחרי השני, שנה אחרי שנה, פרץ ב-1915, שלום עליכם ב-1916, מנדלה מוכר ספרים ב-1917, עברו כבר יותר מ100 שנים. והאם ב100 השנים האחרונות לא קמו לנו אחרי 3 הקלאסיקונים האלה סופרים בעלי שיעור קומה, כאשר ספרות יידיש פרחה ב100 השנים האלה על אף השואה, וגם אחרי השואה וגם לפני השואה? אז נשאלת השאלה, אם הייתה לנו והייתה לנו ספרות יידיש מפוארת ב100 השנים האלה, מי הוא הסופר שאפשר להגיד שהוא הסופר הקלאסי הרביעי? ניסו לענות על השאלה הזאת, אני מתחיל להתבלבל. אחד מהמבקרים, נחמן מייזל, שאולי לא שמעת את שמו, אבל הוא אחד ממבקרי ספרות יידיש הידועים, ובעל זכויות רבות, הוא פרסם מאמר אחרי השואה, וטען שהקלאסיקון הרביעי לפי דעתו, הוא שלומש. ואחריו, אף אחד לא ניסה להציע מועמד אלטרנטיבי. במאמר שלי, אני הקטן העזתי להפריך, אומרים בלה, להפריך את התזה של נחמן מייזל, ולהכריז על גראדה כקלאסיקון הרביעי. למה? מכיוון, ואני עושה את זה בקצרה, כי אפשר לדבר על זה שעות, מכיוון שגראדה בעצמו תקף את שלום אש, את נחמן מייזל, הוא לא תקף אותו אישית, הוא רק אמר ששלום אש לדעתו לא יותר טוב מכל סופרי יידיש במאה ה-20, שהם לא שמו לב לתשתית התרבותית שהולידה את יהדות מזרח אירופה ואת השיא שלה כתרבות יהודית. הוא טען, גראדה, ששלומש, כשהוא מתאר ברומן שלו דר תהילים ייד, כשהוא מדבר על לומדי תורה, על רבנים, זה כאילו שהוא עומד מחוץ לבית, מסתכל לתוך החלון, איפה שהאנשים המתוארים האלה הוא כותב עליהם, ויוצא לו איזה קדוש דאסיסי נוצרי. במילים אחרות, אומר גראדה, שלום אש אין לו מושג מה זה רב ומה זה בן תורה, ותאמינו לי שאם גראדה אומר אני מאמין לו. אחר כך בהרצאות הפומביות שלו, אחד אחרי השני, מנדלה, פרץ, שלום עליכם, ועשרות סופרי יידיש מפורסמים,
גראדה סוקר אותם אחד לאחד, ומגיע למסקנה, שהם פספסו בשפה טובה, סלנגית, ארץ ישראלית, הם פספסו את לומדי הישיבות, את הישיבה כמוסד מחנך, מה זה רב, מה זה בן תורה, ולא כתבו עליהם. הוא מביא פה ושם איזה דוגמאות לא מוצלחות אצל שלום עליכם, וזהו. עכשיו, מרוב, הייתי אומר, צניעות, הוא לא אומר שבכל יצירתו של עצמו, גראדה שם במרכז, וזה נכון, את הלימוד בישיבות המוסר, את הרבנים שהוא הכיר באופן אישי, והוא מתאר אותם לא כסטריאוטיפים, אלא כבני אדם עם ההתלבטויות שלהם. ולמעשה, מה שיוצא כשקוראים את גראדה, ולכן אני אמרתי שלדעתי הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, כשקוראים את כתבי גראדה בפרוזה ובשירה, רואים שבמרכז עומדים לומדי התורה, פינה, ולא כל כך פינה, מרכז שהוזנח על ידי סופרי יידיש, דווקא על ידי סופרי יידיש. כן? ועל ידי התרומה של גראדה, שמתאר את ישיבות המוסר ואת בני התורה, הוא העלה אספקט מתוך יהדות מזרח אירופה, שעל פי גראדה, ולא רק על פי גראדה, זה לב ליבה של המהות, שאברהם יהושע השל כותב עליה במאמר, בפרק הזה שאנחנו עומדים לקרוא. יש הערות? שאלות? לא, תודה. אוקיי, אבל I still will say that for today we should to find some in Jewish novel something which will be the good for the women, because the table, I am so sorry for table, it's in my end, because really was so sad. Okay, אבל אנחנו דיברנו על זה. Of course it's joke, Professor, it's joke, but anyhow, I'm so sorry for table. בסדר, דיברנו על זה, ואני הבטחתי שאנחנו ניקח את זה בחשבון בעתיד. מה שאני רוצה להוסיף עוד לגבי מה שאמרנו על... טוב, אני פשוט שכחתי מה רציתי להגיד. עדיין על גראדה, כי הרי אני הזכרתי אותו, מכיוון שהוא מדבר על אותו עולם ביהדות מזרח אירופה, שממנו צמחה ספרות יידיש, או גם ממנו צמחה ספרות יידיש, ששלמה תהה או התפלא איך היידיש הזאת יכלה להיות מובנת. אנחנו, בלה, ממשיכים במשפט הבא. מה השאלה? היכן מקומות של בשביץ' זינגר בתוך הקבוצה הזאת? תגיד עוד פעם את השאלה, לא קלטתי, כן? היכן מקומו של בשביץ' זינגר בקבוצה הזאת של הקלאסיקנים? מה מקומו של בשביץ' זינגר באיזה קבוצה?
בקבוצה הזאת אמרת שחיים גראדה הוא הקלאסיקון הרביעי, ואיך אתה מקטלג כאן את בשבי זינגר? אוקיי. האמת היא, עכשיו אני נזכר מה רציתי להגיד, ואני גם אתייחס לבשבי זינגר איך שאני רואה את זה. אני רציתי להגיד שכאשר פרסמתי את המאמר על חיים גראדה כקלאסיקון הרביעי, רעד לי הפופיק, כמו שאומרים. כי אמרתי, אני מחכה שיקומו מבקרי ספרות וקולגים ויתנפלו עליי, איך אני מעז לבטל את שלום אש בעזרתו של גראדה, ואיך, מה פתאום גראדה? בשבי זינגר, כן, בטח יקומו ויגידו, הוא צריך להיות, הוא קיבל פרס נובל, וכולי וכולי. אני חיכיתי וחיכיתי, ומי לא בא? מי שמערער על מה שאמר. שקט. אף אחד לא תקף אותי, אף אחד לא ניסה להגיד משהו אחר. זה לא אומר שמסכימים איתי, אבל זה אומר דבר אחר, שהטענות שאני הבאתי בזכותו של חיים גראדה, כקלאסיקון הרביעי, אשר מסכם ב100 השנים האחרונות את מהותה של יהדות מזרח אירופה בספרות יידיש, שהבאתי כנראה טענות כבדות. עכשיו אגיד עוד דבר, אני לא רק הסתמכתי על גראדה, אני הסתמכתי על טי.אס. אליוט. יש לטי.אס. אליוט אחד מגדולי הסופרים באנגלית, ותיאורטיקן של ספרות. טי.אס. אליוט פרסם ב-1944 באנגלית מאמר, מה זה קלאסיקון בספרות. הלכתי וקראתי את המאמר הזה בתרגום לעברית, ואחר כך רייזה טורנר מצא את המקור באנגלית, וכאשר אני חושב שהיא תרגמה את המאמר שלי לאנגלית באקדמיה עדו, אם אני לא טועה, על סמך המאמר המקורי של טי.אס. אליוט, והסתמכתי על טי.אס. אליוט כדי להעריך את חיים גראדה כקלאסיקון של ספרות יידיש. אז כאשר יאיר בצדק אומר מה מקומו של בשביס, אז אני אגיד מה שאני חושב, בלי להיכנס לעניין של הגדרה מה זה קלאסיקון, כי אחרת לא נגמור. בשביס אומנם הכיר, כמו שאמרנו בפעם שעברה, את העולם של ההלכה, הרי הוא גר בבית איפה שאבא שלו היה אב בית דין ופסק הלכות, כן? וודאי הכיר את העולם הזה, אבל ביצירתו הכוללת, שאותה אני לא מכיר על בוריה, לא קראתי כל מה שהוא כתב, אבל אני לא זוכר שהוא מתאר ישיבות מוסר, חיים בישיבות, מבפנים. גראדה למד בישיבות המוסר, והוא הכיר את העולם הזה מבפנים. בשביס הכיר בטנגנט, איך אפשר להגיד, לא יודע איך אומרים טנגנט בעברית. בקו המשיק, כן? אבל עד כמה שאני יודע, הוא לא למד בישיבה. גראדה כותב מבפנים, ואני שוב אומר, אני לא מכיר, אולי יש, שאצל בשביס
הוקדש מקום נכבד לתאר את עולם הישיבות מבפנים. עכשיו אני רק אגיד עוד דבר אחד. קשה לעצור אותי כשאני מדבר על גראדה ומהכיוון הזה, מפני שהטענות שלו, כן, שלדעתי מכתירים אותו כקלאסיקון הרביעי, הם טענות ממשיות. כאשר גראדה מפרסם את הרומן שלו, די אגונה, האגונה, רומן... זה חיה אגונה. סליחה? טייבלר זה חיה אגונה, כן? כן, נכון? כן. אבל אנחנו מדברים פה על גראדה. אז כשהוא טוב, האגון, תראי, זה שאנה מזכירה את זה, זה יפה מאוד, מכיוון שבעיות האגונות זו הייתה בעיה קשה בספרות יידיש ובספרות עברית. מרדכי שטריגלר כתב רומן שלם על העניין הזה, הוא התחיל לכתוב על זה, אתם יודעים מתי? לפני השואה. הוא אפילו פנה לאנגליה, לספרייה המרכזית באנגליה, לחפש חומר רבני על עגונות, לפני מלחמת העולם השנייה. ואחרי המלחמה, כשהוא ניצל מבוכוון, הוא כתב רומן שלם. אבל לא רק הוא, עגנון, הרי עצם השם עגנון בא מהשורש הזה של עגונות, והוא כתב את תהילה, את הסיפור שלו תהילה. נכון, גם גורדון כתב, אישה עברייה מי ידע חייך. ודאי, זה נושא מאוד מרכזי. עכשיו, כאשר גראדה פרסם דיאגונה, הוא כתב במבוא של הספר ביידיש. בעברית אני חושב שזה לא קיים. היה לו מבוא כזה, כמה עשרות שורות. זה אפילו, הוא לא כותב למעלה את המילה מבוא. אבל לפני שהוא מתחיל את הרומן, יש לו כמה עשרות שורות מאוד מעניינות. הוא אומר ככה, רבנים מתוארים בספרות יידיש עד היום בצורה סטריאוטיפית, לא ריאליסטית. אני, ברומן הזה, אני שהכרתי את העולם הזה וחייתי אותם מבפנים, אני מתאר רבנים שהכרתי כבני אדם. זה התמצית של המבוא הזה. וזה פעם ראשונה בספרות יידיש, מה לעשות? ב100 השנים האחרונות, שסופר כמו גראדה, לוקח על עצמו לספר מה שהוא יודע, מה שהוא חווה. ולכן, ומכיוון שהוא סופר מוכשר ביותר, אז הכתר הזה שמתי לו על הראש, ואני עוד מחכה שיבוא מישהו או שיסכים איתי, או שיערער על מה שאני אומר. אבל אני ציפיתי שיהיה שמח, יתחילו ויכוחים, מאמרים. ניית. טוב, בלה, המאמר הבא, המשפט הבא. כן, נשאר לנו עוד 9 דקות. בסדר. אז לפחות... רגע, איפה אנחנו? אנחנו במילה הפכה. אפוכה, נכון. לא הפכה. אפוכה. אני אוסר עליך לקרוא עוד עין. הפוכה, סליחה. אפוכה, שלמה, אפוכה. שלמה מיהוד או מאוקראינה? בלה, קדימה. Die dosige Problem ist החקירה פרזיך. תרגום. הבעיה הזו היא חקירה כשלעצמה. נושא לחקירה לעצמה. כדי לרענן על מה אנחנו מדברים, זה לא בחינה. אני שואל, גם אני בוחר את עצמי. מה הוא נושא לחקירה בעצמו? הוא דיבר על האנליזה שאנחנו מתעלמים מקשרים.
מתעלמים, שאנחנו חייבים להתעלם. מרמוזן, כן. אנחנו חייבים להתעלם מהקשרים אשר נראה שהם תפלים. לא נראה שנראים לנו כתפלים. הוא לא, נראים לנו, הוא אומר באופן חיובי. כן, זאת אומרת, כל העסק הזה התיאורטי, איך להאריך תקופה, כן, זה נושא למחקר כשלעצמו. הוא לא רוצה להיכנס לזה. הלאה. Wir wollen euch nicht beschreiben, die verschiedene Auftuen, was mir verdanken der Epoche. עד פה. אוקיי. אנחנו למשל, אנחנו גם לא נתאר את ה... כתוב ביידיש לתאר, מיר ולנויך... בשרייבן? איך? בשרייבן. כן, גם לא נתאר, כן. את המעשים, אופטואן? אופטואן זה לא מעשים, אופטואן זה הישגים. שיאים של עשייה, הישגים. אוקיי, פון חוכמס ישראל. אנחנו גם לא נתאר... רגע, קפצתי רגע. מה? קפצתי משהו. Die verschiedene Auftuen, was mir verdanken der Epoche. כן, אז אנחנו גם לא נתאר את ההישגים, כן? רגע, אני רוצה לרשום לעצמי. כן, כן, צריך פה, זה כמו מתמטיקה, שלמה. צריך כל חלק לראות איך הוא שייך למכלול, אבל אתם יודעים מספיק יידיש כדי לחצות את הנהר הזה, אבל צריך עבודת נמלים. כן, אבל זה סמבטיון. מה? אני אומר שזה סמבטיון, הנהר הזה. לא, אני חולק עליך, כי המילים כולם, טוב, בשביל זה אנחנו לומדים, לא learning יידיש. כן, בלה. רגע, אני מחפשת מה זה פרדנקן, לפני שתשאל אותי מה זה. לא, אולי תשאלי את חברייך בקבוצה. מה זה פרדנקן, רבותיי? דנקן זה להודות, ופר זה לחזק את התודה. נכון. מה שאנחנו חייבים לו, חייבים לו תודה. אי אפשר להגיד שלא למדתי פה כלום. אתה יודע שזוהי אמירה דו-כיוונית, כן? כאילו אפשר להבין מזה שזה כל מה שלמדתי. כן. אוקיי. אני חושש שצריך לגמור את המשפט ונסיים. יש עוד שם. כן. אז אנחנו איבדתי את ההתחלה. תחזרי על מילים ביידיש שנראה בדיוק, כן. Wir wollen euch nicht beschreiben die verschiedene Auftuen, was mir verdanken der Epoche. כן. אז אנחנו גם לא נתאר את ההישגים השונים אשר אנחנו צריכים להודות. להודות הרבה לתקופה. כן, בתקופה. ולמשל, die Entwicklung von יידיש, כמו למשל ההתפתחות של יידיש. זאת אומרת, אברהם ישועאל אומר, עכשיו אני אגיד לכם מה לא נעשה בפרק הזה. לא נדבר על ההתפתחות של יידיש, אבל הוא כן אומר שההתפתחות של יידיש זה תוצאה של האפוכה, של התקופה, כן? התקופה של יהדות מזרח אירופה. הלאה. Das Aufkommen von Hochbes Israel, כן. האופקומן, ההתקדמות? עליית. לא, עלייה, מלעלות. העלייה של חוכמת ישראל. זאת אומרת, הוא מדבר על התקופה החל מהמאה ה-19, כאשר חוכמת ישראל בגרמניה, כן, עלתה
למקום הקדמי והתחילו לחקור יהדות. הלאה. Die Verspreitung von Chassides, ההפצה של החסידות. כן, זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו לא נתעסק בכל זה, אף על פי שאנחנו רוצים לדבר על מהות, כן, יהדות מזרח אירופה. חסידות, מוסר, אסכולה, מוסר והשכלה. כן, כן. Die Auflebung von Hebräisch, ההחייאה. כן. ההחייאה של העברית. כן. כן? כן, בכל זה לא נעסוק. הלאה. אז אולי לא נקרא את זה בכלל. לא, אני עוד צוחקת. מעט הוא יגיד במה כן. תראו, אברהם יהושע נשר, רגע, הוא פרופסור לתיאולוגיה. כפרופסור חזקה עליו שהוא אדם שיטתי. אמנם איך שאתם הזכרתם, יאיר, לא רצו לקבל אותו בגלל גרשון שונה באוניברסיטה העברית, אבל הוא אדם רציני. אז הוא קודם אומר, במה לא נעסוק, אף על פי שזה שייך לנושא שלנו. וברגע שהוא מסלק את הנושאים שלא נעסוק כדי לאפיין את יהדות מזרח אירופה, הוא מחדד את הנקודה שבה הוא כן יעסוק. בואו נעצור כאן. טוב. בעיניי הפרק הזה מרתק. אני מקווה שגם אתם מרגישים על אף הקושי ששלמה אומר כדי להבין. אני מניח, אני בטוח שכן תבינו, שאתם כן מסוגלים להבין, וזה רק המעבר שעברנו מספרות למחקר ביידיש, לשפת מחקר, זה מה שהשוק ששלמה קיבל. יש שאלות, הערות לפני שנסיים היום? לא, תודה. אנה, יום האישה שמח. יום אישה שמח. גם I wanted to say the same for you, be strong. תודה, תודה. שלחתי לכם דרך אגב את ההזמנה יחי, לך אני מניחה, יש את ההזמנה הזו במייל. כן, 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 נכון. תודה באימייל. I will be. הזמנה למה? הזמנה ביום ראשון ב-5 יש ערב... כן, בישראלית זמן. תבדוק במייל, שלחתי לכם. כן. טוב, רבותיי, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. אני מצטער שבהתחלה היו כמה חריקות, אבל בסך הכל לא נורא. לא, זה מצוין. גם אני, רק אני waiting room. יום רביעי 5:45 כדי לקשקש, ב-6 בדיוק מתחילים. אז להתראות ביום רביעי. ביי ביי. תודה רבה, תודה רבה, שלום. אנה. כן? כן? תנסי שעוד מישהו מוורשה יצטרף לקבוצה. צריך להגדיל את הקבוצה בעוד 2-3 חברים. יש לך מישהו? I have the many Jewish friends. תנסי שיצטרפו עוד מישהו, כן? שיהיה לנו קבוצה של 6, 7, 8 אנשים. כן. להתראות. להתראות. ביי. היי. נו, איך זה היה? נהדר. כן. נהדר שיוצאתי הרצאה. מצוין. תודה שלמה. תודה רבה לך. לי, מה פתאום? תשמעי, אני רק הבאתי לטרחה, העסקתי כל מיני אנשים, אבל בסך הכל אני מקווה שבפעם הבאה הכל ילך חלק. גם עכשיו זה עליה, אני מבינה שהלך חלק. כן, זה בסדר. תראי, זה לא תורה גדולה, זה תורה. כן, נכון, זה דברים, כמה צעדים אלמנטריים. כן.
אוקיי, אני עושה ליב. את עושה מה? ליב, ליב. אני לוחצת כן. על... בסדר גמור. להתראות. להתראות.